זה כמו כנפי הרעם. 1, 2, 3. בוא'נה, באמת. כנפי הרעם עם החוטים הם הולכים ככה. מה השמות שלהם? לא, עד כאן, אל תגיד. ימינה. שולמן, תגיד לי, אתה לא שיחקת בכנפי הרעם? הם עולים בטור, הם מחכים הם מובילים בטור. לא מורחקים. ימינה. וואי. הנה זה בא. מה זה? מתי, אתה יודע מה יש בתחת טיפה? זה שלי, נו. מגן, זה הרדאר. תקשיב טוב, מי שבנה את זה ארכיטקט שאני שכבתי, השתזפתי, גנב לי את הרעיון, צייר, מדד. תגבירו. אם היה מה? היה רכב ניגול? עכשיו אני צריך קרנק 3 הילוכים. זה הרגע. זה השדרוג. אני אגיד לכם מה השיפוע? 14. טוב, נסגור על 13% שיפוע. 14. עכשיו 14. זה עדיין החלק המשור, עדיין. זה קליל. כמו שאתם מגיעים למעלה, תתחילו את תפילת ההשכבה בשבילי. מה, ישר? קח ימינה, מתי. ימינה, כן, מצבות, תודה. הופה! הנה הוא הגיע. זה מאף פנימתי. הנה האיש הסימולציות הגיע. תן להם בראש, דה. אנחנו בלונרים מאחורה. הנה ירידה, מה אתה? אתה רואה לוינסון, הוא מתחיל לדבר על אלי אקספרס. כנראה שהפלט הגיע מאלי אקספרס. זה הגיע מאמריקה. המדבקות הגיעו מאמריקה. אהלן, מה נשמע? אתה לא שואל מה שלומנו? לא צריך. הוא לא צריך, הוא כבר יודע מה יש שלומך בעוד 10 דקות. מלקוש. עוד מעט תתחיל לראות את הבזים מחכים מעליך. מחכים שתיפול. לא נמאסתם לראות פה מטומטמים שעולים את העלייה הזאת? מה עכשיו אוטובוס? הם לא עולים. רק מטומטמים עולים? רק טרנזיטים עולים. וואי. למה באתי איתכם היום? עכשיו, למה באתי איתכם? לא ביקשת תעבור, יא שמוק. בסדר, אבל אז מה, אתה מקשיב למה שאני מבקש? מהיום לא. מה עם החרמון? מתי עושים? יש המפעלה, תן את המנהרות שלו. הלכה לי החרונגה.